שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי נושא של אהבה אמיתית. האם יש דבר כזה, אהבה אמיתית, ואיך בן אדם יכול להשיג אהבה אמיתית? וכמובן שכשבן אדם שואל את עצמו איך אני יכול להשיג אהבה אמיתית, אז קודם כל רצו שתבין מה זה אהבה אמיתית. וכדי להבין מה זה אהבה אמיתית, אני בעצם אסביר בדרך מאוד פשוטה, שכל מה שאתה חושב שזה אהבה אמיתית, זה לא אהבה אמיתית. יותר מזה, קח את כל סוגי האהבות שיש בעולם, מכל הסוגים, אהבה שגבר אוהב את אשתו, אישה אוהבת את בעלה, אהבה שהאדם אוהב את הילדים שלו, אהבה שהאדם אפילו אוהב את עצמו, אהבה שהאדם אוהב את הגוף שלו, לא משנה, כל אהבה ואהבה שיש בעולם, הכל זה אהבה לא אמיתית. הכל, כולל הכל, זה אהבה לא אמיתית. שום דבר מה שאתה מכיר בעולם לגבי נושא של אהבה, זה לא אמיתי. למה זה לא אמיתי? תכף נסביר. אבל כל סוגי האהבה שיש בעולם, שבן אומר, אני באמת אוהב אותו, אני באמת אוהבת אותו, הוא באמת אוהב אותי. הכל זה שקר, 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 שקר על שקר. זה נכון שבפרספקטיבה מסוימת, מצד האמת, שאתה אומר שמישהו אוהב אותך באמת, נכון, הוא אוהב אותך באמת, כי מצד האמת כולם אוהבים אותך באמת. ותכף נסביר גם כן את העניין, כי במהות של המציאות יש אהבה אמיתית. אבל כל מה שנקרא אצל אדם אהבה, זה לעולם אף פעם, never ever, לא היה, לא היה, לא הווה ולא יהיה אהבה אמיתית. ולמה? כי תמיד זה תלוי בסיבות כלשהן. מה זאת אומרת? בוא נניח בן אדם מעצמו, בן אדם שישאל את עצמו מה הוא אוהב באמת. בן אדם אומר, אני אוהב באמת את אשתי, אני אוהב באמת את הילדים שלי. עכשיו אני אשאל שאלה פשוטה, למה את אוהב את הילדים? עכשיו אני אשאל שאלה, האם זה בכל מחיר את אוהב אותם? כן, בכל מחיר אני אוהב אותם. האם את אוהב אותם בלי שום תנאי? אוהב אותם בלי שום תנאי. יפה. ולמה את אוהב אותם בלי שום תנאי? כי הם הילדים שלי. כי הם ככה וככה, כן, אוקיי. אז מה הם הילדים שלך? נכון, אתה אוהב אותם בלי שום תנאי, כי הם הילדים שלך. אז למה באמת אתה אוהב אותם? אז מה הם הילדים שלך? למה אתה אוהב אותם? למה אתה אומר שאתה אוהב אותם בלי תנאי? תראה, כי בגלל שהם הילדים שלי, אז כשאני אוהב אותם בלי שום תנאי, זה גורם לי להרגיש מאוד טוב. לדוגמה, מסקנה, למה אתה אוהב אותם? בגלל שזה גורם לך להרגיש טוב. אז את מה אתה אוהב יותר? את זה שזה גורם לך להרגיש טוב, או אותם? את זה שזה גורם לך להרגיש טוב, לא אותם. אתה אוהב את הילדים שלך לא בגלל שאתה אוהב את הילדים שלך. הילדים שלך מעניינים אותך כחוט השערה, מעניינים אותך בדיוק כמו הילדים של הסינים בצד השני של העולם. אתה אוהב את הילדים שלך כי הילדים שלך גורמים לך להרגיש טוב. אתה אוהב את עצמך בכלל. זה שאתה אוהב את הילדים שלך, שאתה נותן, עכשיו אתה הולך ברחוב, אתה רואה מישהו עני ואתה נותן לו צדקה, זה לא בגלל שאתה רחמן גדול, זה בגלל שאתה אגואיסט גדול. קשה לך להרגיש רע עם זה שאתה רואה מישהו גוסס, ולכן אתה עוזר לו. אתה לא עוזר לו בשבילו, אתה עוזר לו בשבילך, כי לך קשה לעשות, להרגיש רע, ולכן אתה נותן לו צדקה בשביל עצמך. שהאימא רואה את הילד של הרעב והיא נותנת לו לאכול, זה לא בשביל הילד. גם אם הוא גוסס ברעב והיא מביאה לו לאכול, זה תמיד בשבילה, כי היא לא מסוגלת לחוות, היא לא מסוגלת לחיות כשהיא רואה את הילד של הגוסס, כי היא אוהבת אותו. לא משנה למה, אבל את מביאה את מביאה לילד שלך, אפילו החולה, מביאה לו את התרופה, לא בגלל שאת אוהבת אותו, בגלל שאת אוהבת את עצמך, ואת לא מסוגלת לשאת את המחשבה שהילד שלך גוסס וחולה. ונשאל שאלה, נגיד שהילד שלך חולה, ואת מביאה לו תרופה. למה את מביאה לו תרופה? כי אני רוצה לעזור לו. עכשיו נשאל שאלה, האם את תרגישי עם עצמך טוב? בדיוק באותו מידה, בשלמות, בדיוק באותו מידה, גם אם לא תביא לו תרופה, אם עכשיו תראה אותו גוסס ומת, את תרגישי טוב בדיוק אותו דבר? עכשיו, אם מישהו יגיד שכן, אז השאלה הבאה תהיה, אם כן, אז למה הבאת לו את התרופה? אם אתה אומר שאתה ב-100% תרגיש טוב, גם אם אתה תראה את האדם מולך גוסס, ב-100% אתה תרגיש טוב אותו דבר, אז למה הבאת לו את התרופה? שווה לכיסא, הרי בכל מקרה זה מרגיש לך יותר טוב. אני אשאל יותר מזה, נניח שעכשיו האדם הזה גוסס והוא יהיה בריא, האם זה יגרום לך להרגיש יותר טוב? אם כן, זאת אומרת שאתה מביא לו את התרופה כי זה יגרום לך להרגיש יותר טוב כשהוא יהיה בריא. ואם לא, אז למה הבאת לו את התרופה? זאת אומרת שאתה תמיד, מה שאתה עושה זה כדי לגרום לעצמך להרגיש טוב. ולכן בעצם האדם צריך להבין שאין דבר כזה אהבה אמיתית. אפילו בן אדם שאוהב את הגוף שלו, מה זאת אומרת אוהב את הגוף שלו? בן אדם רעב, אוכל,
למה אתה אוכל? כי אתה אוהב את הגוף שלך. אבל אתה אוכל לא בגלל שאתה אוהב את הגוף שלך, אלא בגלל שלעצמך זה גורם פה להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, לו יצויר שהגוף שלך היה סובל בשקט ולא מטריד אותך, לא היה אכפת לך מהגוף שלך. נגיד שהיה לאדם, היד שלו הייתה מדממת. אם היד של האדם הייתה מדממת וזה לא היה כואב לבן אדם, וזה לא היה מטריד את האדם, וזה לא היה מפריע לו לרצון שלו לחיות, מה אכפת לי שאת סובלת? זה בעיה של היד, לא בעיה שלי. לא, מה זאת אומרת? אבל כשהיד שלי סובלת, זה דופק לי את הרצונות שלי, כי אני עכשיו רוצה לחיות יותר, ואם עכשיו היא תדמם, אני אחיה פחות. אז לא אכפת לך מהיד, אכפת לך מזה שאתה ברצון שלך רוצה לחיות יותר, ואם היד עכשיו תדמם, זה יפריע לך לתוכניות שלך. זאת הסיבה האמיתית. אז אתה לא אוהב את היד, אתה אוהב את עצמך בכלל. העניין הוא שאין פה אהבה אמיתית באמת. וקודם אמרתי שאפילו האהבה של אדם לעצמו גם היא לא אהבה אמיתית, ואני אסביר למה. כאילו פה זה כבר יותר אמיתי, אבל גם פה זה לא אמיתי בשלמות. למה? כי אני אשאל את הבן אדם, את אוהב את עצמך באמת? כן, את עצמי אני אוהב באמת. כל מה שאני עושה, הבנתי, וואלה, אני לא אוהב אף אחד בעולם, לא אוהב שום דבר בעולם חוץ מאשר את עצמי. יפה מאוד. עכשיו אני אשאל, ולמה את אוהב רק את עצמך? מה הסיבה? מה הסיבה? מה הסיבה שאת אוהב רק את עצמך ולא אוהב דברים אחרים? ואם בן אדם מתבונן בדבר הזה, הוא יראה שאין לו סיבה למה הוא אוהב רק את עצמו ולא דברים אחרים. אין סיבה, כי על פי היגיון, כמו שאני קיים, בן אדם יכול להיות קיים ברמה הלוגית, יכולה להיות ישות קיימת, שאדם יהיה קיים, ואף על פי כן הוא יאהב דברים אחרים ולא יאהב את עצמו. בפועל, אנשים אוהבים רק את עצמם, כי הם עושים את הדברים רק בשביל עצמם, ואף אחד, אף פעם, לא אהב אף אחד אחר. הילדים שלך אוהבים את עצמם, הילדים שלך אוהבים את עצמם. ביום שתתחיל לשגע אותם, הם ירקו לך בפנים. ככה זה עובד, מה לעשות, זאת המציאות. אתה אוהב את הילדים שלך בגלל שהם עושים לך מצב רוח טוב. ביום שהילדים שלך יעשו ככה וככה וככה וככה, אתה לא תאהב אותם. לכל אהבה יש תנאי. כל האהבות שבעולם הם בתנאי ש. ככה זה עובד. אין דבר כזה אהבה בלי תנאי. כי אם זה באמת בלי תנאי, אז למה אתה אוהב דווקא אותו? בן אדם אומר, כן, את הדבר הזה אני אוהב בלי תנאי. לא משנה מה יקרה, אני אוהב אותו. אז למה אתה אוהב דווקא אותו? אם באמת לא אכפת לך מה הוא יעשה, אתה אומר, לא אכפת לי מה הוא יעשה, הוא יעשה ככה, יעשה ככה, יעשה ככה, יעשה ככה, אני אוהב אותו. אז למה דווקא אותו? יש עוד אנשים שעושים ככה וככה וככה. מה שונה בו שיש בדברים אחרים? אתה אומר שאתה אוהב משהו יותר מדברים אחרים, אז למה אתה אוהב אותו דווקא? אם אין לך סיבה, אם יש לך סיבה למה אתה אוהב אותו, אז זה כבר לא, אז זה כבר בתנאי כלשהו. ואם אין לך סיבה למה אתה אוהב אותו, אז למה אתה אוהב דווקא אותו? הבן אדם אומר, אוקיי, הבנתי שכל האהבות שבעולם הן לא אמיתיות. וגם האהבה העצמית של אדם לעצמו, גם היא לכאורה, בן אדם יכול להיות קיים, ועדיין לאהוב גם דברים אחרים, ולאהוב רק דברים אחרים. ולכן כל זמן שאדם לא מצליח לשים את האצבע על הנקודה, למה הוא אוהב דווקא את עצמו ולא דברים אחרים, גם אז האהבה האמיתית שלו לעצמו היא גם כלא אמיתית. זאת אומרת, מאחר שהאדם לא יכול לתת סיבה רציונלית או סיבה לוגית כלשהי, למה הוא אוהב רק את עצמו ולא אוהב דברים אחרים, והוא לא באמת מסוגל להבין למה זה באמת ככה, לכן גם האהבה הזאת היא לא אהבה אמיתית עד הסוף. ומה זה אהבה אמיתית? אני אגיד את זה בקצרה. אהבה אמיתית זה מקום שבו אין אפשרות לשנאה. כאשר האדם מתבונן על האמת של המציאות ומבין שהכל אחד, ממילא הוא אוהב באהבה אמיתית את כל המציאות. כי כאשר הכל טוב והכל אחד, ממילא לא שייך שנאה ואהבה. נכון שלא שייך אהבה, לא שייך אהבה שתלויה בדבר, אבל שייך אהבה שאינה תלויה בדבר. כאשר הכל אחד והאדם מרגיש אחדות עם הכל, אז, ורק אז, זאת אהבה עצמית אמיתית שאין בה תנאים. כי כאשר הכל אחד, לא שייך שום תנאי. ומי שרוצה לחוות אהבה עצמית אמיתית, צריך לנסות למצוא את האמת שבכל דבר, ואז הוא יראה את האחדות שבכל דבר, ואז הוא יאהב אהבה עצמית אמיתית. ושתהיה לכולם המשך של יום אהבה עצמית אמיתית.